לי את הוויז'ן הזה לגבי הערב, והתכנים, אין לי מושג איך בדיוק הגעתי אליו, הוא בדיוק התיישב ריבול על מה שרציתי שתקבלו. זה יונתן ליפשיץ, הוא ידבר איתנו על הקמת קבוצה, ניהול קבוצות של משקיעים, מה זה אומר מהצד האופרטיבי להתמודד עם ניהול של קבוצות של משקיעים. יונתן יהיה איתנו בחצי שעה הקרובה ואז נצא להפסקה. שאלות אם אפשר בסוף, בסוף ההרצאה שלו. וממש תהנו ותנסו לקחת כל דיל של מידע שאפשר, כי לפעמים בהרצאות יושב מולכם בן אדם שבאופן עקרוני זה סוג הבן אדם עם הידע והניסיון שאתם מחפשים, והייתם רוצים לשבת איתו על ככה כוס קפה, אפילו חד פעמית, לשאול אותו כמה שאלות. אז אלה פה המרצים שפה, במיוחד נוכח ההיכרות שלי עם מגוון המשקיעים פה, שפשוט תיקחו כל דיל שאתם, מידע שאתם יכולים, שיעזור אותם להתפתח עליי כמשקיעים. תודה רבה. רק בוא תראה לי אחורה, אוקיי. טוב, קודם כל רציתי להגיד תודה ענקית לליאור, לעידו, לכל המארגנים פה, כי מה שליאור יצר פה עם הפורום דבר מדהים. אני חושב חודשיים, שלושה חשוף לפורום הזה, ועשית פה איזה, יצרת פה איזה משהו די מדהים, וגם רמת התוכן שאנשים משתפים ומעלים, גם חבר'ה מקצוענים עם ידע שאני לומד ממנו המון, וגם חבר'ה חדשים שאני רואה ששואלים כל הזמן, וממש ממש כיף. אז זה דבר ראשון, קודם כל תודה, ותודה לכם. אני רוצה לספר טיפה על הדרך שעשיתי, על מה אני עושה היום, ואיך אני יכול לעזור לכם לעשות את זה גם ולתת לכם אולי קצת כלים. אז עשיתי עד היום, סגרתי למעלה מ-200 עסקאות בארצות הברית במשך 7 שנים שאני מתעסק בתחום. אז חלק מהעסקאות זה סינגל פמילי, חלק מהעסקאות זה מולטי פמילי. במשך השנים הראשונות זה היה סינגלים וכל מיני מתווים שונים, בעיקר גם לרנטלים, גם חלק פליפים. ומעל 14 קבוצות שיצרתי, קבוצות השקעה, שאני אפרט ואדבר עליהן ככה בפר קצת יותר בפרט, להסביר לכם מה זה. וגם יצא לי מעל 6 שווקים לעבוד בארצות הברית. התחלתי ברוצ'סטר, ניו יורק, שעוד מעט אני אגע בזה. אחר כך עברתי הלאה לעוד כמה שווקים, כמו ג'קסונוויל וקליבלנד. שבמפות האלה, רציתי להראות לכם קצת, לפעמים אני ככה נועץ את העסקאות שאני סוגר, אז אל תדאגו, לא כולם אני הבעלים שלהם, זה חלק מעסקאות שסגרתי למשקיעים או לקבוצות, אז יש עוד שווקים.